שלום וברכה, אנחנו מאוד שמחים לארח כאן את פרופסור חנוך בן פזי, מהמחלקה לפילוסופיה יהודית מאוניברסיטת בר אילן. שלום חנוך. שלום, שלום. אז אני מתארת את הרב זקס גם כפילוסוף וגם כאיש חינוך. האם גם לדעתך אפשר לכנות אותו פילוסוף? הוא פילוסוף, למרות שהכתיבה שלו היא לא פילוסופית שיטתית כמו שאנחנו רגילים, אלא הוא כותב באופן שיותר פונה אל הציבור הרחב. כמעט ואפשר לומר שאפשר לשמוע את הקול שלו מדבר. אבל אני חושב שמה שאפשר לזהות אצלו זה את ההבנה הפילוסופית העמוקה, הניסיון לפענח רעיונות פילוסופיים ולתרגם אותם לציבור, להגיד איך אני מבין מה המשמעות של דברים כאלה. איך אני לוקח מושג כל כך חשוב כמו אחריות, שבעולם הפילוסופי הוא כל כך מורכב, ואומר, אז איך זה בא לידי ביטוי בזה שיש לי אחריות לסביבה, למה שנמצא לידי, לבעיות של האקלים. אז אני חושב שהוא פילוסוף, גם אם הכתיבה שלו היא לא בנויה כמו כתיבה פילוסופית רגילה. אתה יכול להרחיב על מושג האחריות? כשחושבים על מושג האחריות, אחד השמות הבולטים המוכרים בעולם הפילוסופי זה עמנואל לוינס, פילוסוף יהודי צרפתי במאה ה-20, מהבולטים של מושג האחריות לאחר. ואתה שואל את השאלה הגדולה, מה מכונן את האחריות? מה קובע שאני אחראי למישהו אחר, שאני אחראי לסביבה? וכאן הרב זקס עושה דבר מרתק, כי הוא מבין את הבעייתיות של מושג האחריות לשאלה, מה הופך אותי לאחראי על אדם אחר, על הסביבה שלי, על הקהילה שלי, ולוקח את העולם היהודי, את האופן שבו הוא קורא תנ"ך, שבעצם מה שיושב עליו זאת השאלה, האם האדם קודם כל מתחיל מהזכויות שלו, בעולם שאותם הוא מגביל, או שהוא קודם כל מתחיל מהחובות שלו כלפי אחרים. ואפשר להביא פה הרבה מאוד דוגמאות שהרב זקס מתעניין בהם. אתה יכול קודם כל להרחיב על לוינס, וגם מה אתה מזדהה ברב זקס שדומה ללוינס. חשיבותו של לוינס בהיסטוריה של הפילוסופיה ובפילוסופיה, זה שהוא מי שהנכיח, נתן משמעות לאחר, מה שהוא קורא לאוטרה, בעולם הפילוסופי. זאת אומרת שאני חושב, משמע אני קיים, זה מתחיל מהאני, אז לוינס יגיד, אני שומע את האחר, משמע האחר קיים לפניי. עכשיו, לוינס שואל את עצמו כל הזמן, לא איך האחר דומה לי, אלא איך האחר שונה ממני. איך אני מגיב לאחר באחרותו, בייחודיות שבו. במילים של לוינס, זה הפנים המיוחדות שלו שהן שונות מהפנים שלי. כשהרב זקס מדבר בספר שלו לכבוד השוני, זה לדבר על עולם שבו המוסר מכבד את השונות של האחר. אין ספק שיש פה משהו דומה בשונות הזאת שהם מחפשים. עוד מוכן הספרים של הרב זקס היה לרפא עולם שבור. כותרת המשנה היא החיים כקריאה לאחריות. זה כמעט לצטט את לוינס ממש, גם בלי לומר את השם הזה. והשיתוף הזה, גם של תיקון עולם מצד אחד, וגם של אחריות שמוטלת עליי, זה באמת, אני חושב שהמקום שבו הרב זקס מביא את הדברים הללו, לתוך העולם שלנו, ולומר, אחריות שמוטלת עלינו לתקן את העולם. הביטוי הזה, אגב, לרפא הוא מדהים בעיניי. אנחנו עולם חולה, הוא לא רק נשבר, הוא גם בעיות עמוקות. שבעצם לוינס שותף באותה התנגדות לפילוסופיה המודרנית הזאת. הוא גם בעצם חי וכותב לאחר השואה, ומצביע על הבעיה של השואה, בעיה פילוסופית, שהיא בעצם אולי הייתה תוצר באופן מסוים של הפילוסופיה המודרנית. עד כמה לוינס בעצם נותן ביקורת על הפילוסופיה המודרנית, והאם אתה רואה שם הקבלה בין הרב זקס ללוינס? פילוסופים פוסט-שואה אומרים, אנחנו צריכים דין וחשבון לעובדה של כישלון כל כך גדול של האנושות. לא יכול להיות שאנחנו נשאיר את השאלה ההומניסטית, כאילו היא תמיד הצלחה, אם הגיעה לכזה כישלון. אני חושב שלוינס בצד שלו יצביע על אחת הבעיות הכי גדולות, זה הסכנה של טוטליות. השקפות עולם שבעצם אני מנסה לעשות איזה מין רעיון כללי שכולל את הכל בתוכו ומסביר את הכל בתוכו, ולא משנה אם זה יוביל לקומוניזם, או זה יוביל לסטליניזם, או יוביל לנאציזם. אני חושב שבהקשר הזה הרב זקס הולך למקום יותר מכוון לשאלה כיצד הנאורות הובילה לכישלונה. כלומר, לא רק לשאול את השאלה של איזה מין תוצרי לוואי, אלא לחזור לשאלת הנאורות, שאלת ההשכלה.
שאלת המקום שבו אני יוצר עמדה של התבונה, סומך על התבונה ומובילה בסופו של דבר לאיזושהי קריסה פנימה, ולתת לזה מענה. שניהם, גם לוינס וגם הרב זקס, שותפים בניסיון לומר עוד דבר. מה הקול שהאנושות צריכה לשמוע מן היהדות? עכשיו זה דו-פני בעיניי, יש לזה שני צדדים. הצד האחד זה שמשהו בתפיסות האוניברסליות חסר אם היהדות לא תגיד את קולה. יש לה תרומה לשיח האוניברסלי. ויש פה עוד עמדה שהיא בעיניי לא פחות חשובה, זה שהיהדות צריכה לשמוע, ללמוד, איך היא נשמעת בשפת העמים. היהדות תלמד על עצמה משהו, כשהיא תבין את הדין וחשבון שלה, איך זה נשמע בעולם. כלומר, אנחנו לא מדברים יותר על השילוב שביקש מנדלסון לעשות, או הרמן כהן לעשות. הם מציעים משהו חדש, זה כאילו פרדיגמה אחרת של הקשבה לתרבות רחבה יותר, תרבות מערבית. הרב זקס רוצה להשמיע את הקול של היהדות בפני העולם כולו. הוא גם ידבר בפני העולם כולו. הקול שלנו משמעותי. יש כמה מקומות שבהם הוא מדבר בשם היהדות ואומר, יש הרבה קבוצות, מיעוטים, קולות שונים שלא נשמעים בחברה. אני אביא פה דגם אחד שהוא הדגם של היהדות, אבל זה הצורך של האוניברסלי לשמוע קולות ייחודיים. I know what it is simply to be a dwarf on the shoulder of giants. And I've tried simply to give voice to our tradition and its prophets and sages, and to the twin imperatives of Judaism, to be true to your faith and a blessing to others, regardless of their faith. מה שהרבה אנשים לא יודעים על הרב זקס, זה שהמאמר הראשון שהוא פרסם בשנת 1974 היה על הפילוסופיה של פרנץ רוזנצוויג. רוזנצוויג כל כך נטוע וחלק מהמסר של הרב זקס, שהוא לא מפנה אותנו אליו. הרב זקס דיבר על אומנות השיחה. ופרנץ רוזנצוויג בעצם, אחד הדברים הגדולים שהוא עשה, זה היה בעצם לחשוב על הפילוסופיה כדיאלוג, וההגות היהודית כדיאלוג. שניהם בעצם רוצים קודם כל להנגיש את הטקסטים, את כתבי הקודש, בפני כל אחד שרוצה בעצם לקרוא, לבוא ללמוד. לרוזנצוויג משהו מאוד משמעותי זה העובדה שהטקסט של התורה נקרא בקול רם, שאנחנו מקשיבים לו, שהוא פונה אל כל אחד. ואני זה באמת גם הרב זקס שנותן משמעויות. עכשוויות אומר, אני לא רק קורא את הטקסט המקראי כמי שמספר לי סיפור על איש מאוד זקן שחי לפני כל כך הרבה שנים והיה לו משהו, אלא איך זה רלוונטי לעולם שלנו, לאתגרים שעומדים בפנינו. וכאן אני חושב שהנוכחות של רוזנצוויג מאוד הגיונית לי, כשאת אומרת אצל הרב זקס במונחים הללו, גם זה מאוד בולט בין השאלה האם אני אדם קורא ספר, או אם אני אדם פוגש אדם. האם אני פילוסופיה שאדם חושב לעצמו, מתבונן בעצמו? יש רשימה של פילוסופים שבעצם כל הפילוסופיה שלהם הייתה בינם ובין עצמם. והנה רוזנצוויג קורא ואומר, לא, לא, לא. אתה מדבר עם, שומע את, מקשיב ואז כאן נוצרת הפילוסופיה, ובמובן הזה זה הדיאלוג הגדול. ואז הרב זקס באמת הוא אחת הדוגמאות המעניינות, ששניהם חושבים לא רק על המפגש של אדם ואדם, אלא המפגש של הקהילה. אם מותר לי להוסיף, לרוזנצוויג מאוד חשובה גם התפילה. מה קורה לקהילה בזמן התפילה? הדבר הזה שאומר שתפילה היא יותר מאשר אירוע דתי, אלא אירוע שיש בו תהליך שמתרחש. שמייצגת תקווה. שמייצג את התקווה. בכלל, בעיניים של רוזנצוויג, להתפלל זה להאמין שאפשר אחרת, שהעולם יכול להיות יותר טוב ממה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. יש לי כמה וכמה טקסטים שהרב זקס מדבר על המקום של התקווה. יש מקום שהוא מבדיל בין אופטימיות לתקווה. אז הוא אומר, אופטימיות זה אם אתה חושב שיהיה טוב. התקווה זה אם אתה אומר, אני אעשה משהו בשביל זה. Not every culture is a hope culture. And it was Jews who really created the intellectual revolution that made hope possible. If this world isn't just happenstance, if it was created in love by a creator, if that creator communicated with us, if that communicator empowered us, if he
said, I give you freedom. And I know in giving you freedom you'll make mistakes. But this I promise you, when you stumble, I will lift you. When you fail, I will give you strength. And when you make mistakes, if you recognize they are mistakes, I will forgive you. That was the basis of hope. And you cannot have Judaism without hope. And I think you can't have hope without at least some influence of the Jewish view of the world. חנוך, אני מאוד מודה לך על השיחה, היה מרתק. תודה רבה. תודה רבה לך,